חקירה גנטית טרום השרשתית, או בקיצור באנגלית PGS, זה תהליך שמאפשר לנו לזהות עוברים שהמטען הכרומוזומלי שלהם הוא מאוזן, והם אינם סובלים מחוסר או מעודף בגנטיקה שלהם. חלק לא מבוטל מהעוברים שנוצרים גם באופן טבעי וגם במעבדה לא תקינים מבחינה גנטית. השיעור של העוברים הלא תקינים הולך ועולה עם הגיל, ובנשים מעל גיל 40 אנחנו רואים שלפחות 70% מהעוברים לא תקינים מבחינה גנטית. המצב הזה יכול להביא לכך שלא יתפתח הריון תקין בכלל, או שחז וחלילה אנחנו יכולים להגיע ללידה של ילד חולה, כגון למשל בתסמונת דאון, שבה במקום זוג כרומוזומים מספר 21 יש לנו 3 כרומוזומים כאלה. לכן בנשים מבוגרות או בנשים שכבר חוו מספר כישלונות בטיפולי IVF, יש בהחלט היגיון לשקול לבצע את הטיפול הזה, על מנת לזהות את העוברים התקינים מבחינה גנטית ולהחזיר אותם לרחם. אנחנו דוגמים את העוברים בדרך כלל אחרי 5 ימי התפתחות, כאשר הם נמצאים בשלב שנקרא בלסטוציץ. אנחנו מוציאים מספר תאים מהעובר, מקפיאים אותו ושולחים את התאים לבדיקה גנטית. אחרי מספר שבועות, כאשר אנחנו קיבלנו תשובה ואנחנו יודעים איזה עוברים תקינים ואיזה לא, אנחנו יכולים להתחיל בתהליך של החזרת עוברים מוקפאים, כאשר אנחנו נחזיר לרחם את העוברים שהם תקינים. צריך לזכור שהתהליך הזה עדיין לא בסל הבריאות וכרוך בעלות כספית לא מבוטלת של בסביבות 10,000 עד 15,000 ש"ח. כמו כן, זו שיטה שהוא יחסית חדשה, יש לה יתרונות אבל גם חסרונות, ובהחלט מומלץ לדון באריכות עם הרופא המטפל, האם במקרה הספציפי שלך יש מקום לבצע אותה או שלא.